המחירים של רשתות המזון הקמעונאיות. מי שלא מכיר, אז לאחרונה, נראה לי בשבועיים שלושה האחרונים, יצא, הוחל חוק, נכנס לתוקף חוק שמכריח את כל הרשתות הגדולות, שזה בערך 20 ומשהו רשתות, לפרסם את כל המחירים שלהם מדי יום. יש כאלה שמעדכנות גם פעם בשעה, כולל מחירים מבצעיים ודברים כאלה. המטרה שלנו ליצור אתר ו/או אפליקציות שעוזרות לצרכן, לקהל, להשוות את המחירים של הסל שלו, למצוא כל מיני אנומליות, מוצרים יקרים יותר, זולים יותר, תאומי מחירים בין רשתות. עשיתי פה איזשהו מוקאפ מאוד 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 ראשוני ובסיסי שלא משקף את איך שהאתר יראה בסוף, אבל אנחנו נרצה שיהיו כל מיני ווידג'טים באתר או באפליקציות שיראו לנו כל מיני דברים, כמו שאמרתי אז. נגיד איזשהו מוצר או כמה מוצרים, לראות אותם מי הכי זול בהם, מי הכי יקר בהם, מה שבאמצע, אפשר להחליף את המוצר לבדוק אחרים. משהו שאנחנו נורא רוצים לעשות זה לאפשר לצרכן להזין את סל המוצרים שלו, עוד לא החלטנו איך, לא משנה, ולראות איפה כדאי לו לקנות, בין אם זה בכל הארץ או באיזשהו אזור רדיוס גיאוגרפי מהבית שלו, מהעבודה שלו וכו'. יש עוד חברות שכבר עושות את זה היום, אבל אנחנו, לפי מה שהבנו, יש להן אינטרסים, מקבלות כסף מרשתות מסוימות עבור קידום, עבור מבצעים, עבור ריפרלס, דברים כאלה. אז אנחנו רוצים להיות הכי ניטרלים שאפשר. אנחנו נוכל להראות, נרצה ונוכל להראות מוצרים שהוזדו לאחרונה או התייקרו לאחרונה, ככה נדע אם ברמת היצרן או היבואן זה עלה או ירד. אנחנו נוכל לראות איפה יקר לבנות בארץ, איפה זול, אולי תל אביבים שווה להם לנסוע לבני ברק, אולי חיפאים שווה להם לנסוע לקריות, דברים כאלה, לראות איפה יקר לחיות ואיפה זול לחיות מבחינת מזון. אנחנו נוכל, מן הסתם לא בהקטון הזה, אבל אולי עוד כמה שבועות, חודשים, לראות את המחירים באופן כללי, איך הם יורדים ועולים לפי נגיד חגים, או לפי עונות מסוימות, שנגיד, לא יודע מה, אם בקר נמצא בהמלטה, או שאיזשהו פרי לא נמצא בעונה שלו, דברים כאלה, יבולים, אז לראות דברים כאלה. לא לצפוק, זה באמת משפיע על מחירים, באמת, באמת. I have an ice cream guy, והוא מספר לזה כל הזמן. אנחנו נוכל לזהות קרטלים, תאומי מחירים. כן, כן, הוא אומר, אין לי עכשיו קליטת יוגורט, העזים בהמלטה. באמת. חיכיתי הרבה זמן ליוגו. בקיצור, נוכל לזהות כל מיני קרטלים, תאומי מחירים, או מוצרים או יצרניות מסוימות שעלו או ירדו באופן גורף בהרבה רשתות, ולזהות מי עשה את זה ובכמה. אז איפה אנחנו נמצאים כרגע? Right to left. אז זיהינו אלו רשתות מוציאות ואילו לא. הוצאנו את המידע מהרשתות האלה, אנחנו מחכים לעוד, יש לנו פה בחור שם עוז שהוא אוהב להציק לבעלי רשתות, תפרסמו את המחירים, או תעשו את זה ככה וככה, בצורה שתעזור לנו. התחלנו לעבוד על דיבי ועל על, על, פורמט אחוד לכל המידע הזה, ויש לנו הרבה מאוד חנונים אנשים חכמים שהם לא חנונים. שולחים לנתח את המידע הזה לאורך זמן ולעשות את זה בצורה מצוינת, זה מדובר בדוקטורנטים, פרופסורים ועוד אנשים מהאוניברסיטה העברית ובעוד מקומות. מה אנחנו צריכים מכם? מי רוצה לעזור לנו? אנחנו רוצים לבדוק שהמידע שהורדנו באמת נכון לפי מה שיש ברשת עצמן באתרים, זאת אומרת, אנחנו פיתחנו כלים אוטומטיים שרוצים את זה, אנחנו רוצים לבדוק שהם עובדים טוב, אנחנו רוצים לפרסם את המידע הזה לתוך הדיבי, אנחנו רוצים לזהות את המידע, לאסוף את המידע הגיאוגרפי על הסניפים כדי לאפשר את כל האפליקציות הגיאוגרפיות האלה, לראות נגיד איזו רשת חולשת על איזשהו אזור, נגיד מי הכי חזקה בתל אביב, מגה, טיב טעם, AMPM, כל הדברים האלה. דברים כאלה אנחנו צריכים את המידע הגיאוגרפי שהוא לא שוחרר באופן חופשי, אנחנו צריכים לאסוף אותו ידנית או אוטומטית אבל בעצמנו. לא, המידע הגיאוגרפי גם צריך להשתחרר. לא, הם לא מפרסמים, חלק מהשמות רשמו בשביל זה כתובת, בסדר. דם, חייבים. זה שחייבים זה לא מה שהם עושים. מה שנוסף שחוזר, למשל, גוגל מפס, יכול לראות אם יש להם חלילה ליד המקום. כן, בסדר, זה דיטיילס. יש דברים שאפשר להוציא מזה תוך כדי עבודה. אנחנו מפתחים אתר, יש לנו גם צוות אנדרואיד, אם מישהו פה יודע iOS ורוצה לעזור זה גם מדהים, אבל בעיקרון אנחנו נוציא איזשהו אתר אינטרנט, ובתקווה גם אפליקציית אנדרואיד.
אנחנו צריכים עיצוב גרפי, כי כמו שראיתם במצגת, זה לא הדבר הצד החזק שלי. ואנחנו גם בעתיד ננתח נתונים לאורך זמן, בגלל שיש כבל מיקי מאוס, אם לא אני פשוט אלך הביתה להביא אותו. שאלות? יס. נכנתם טכנולוגיות לאתר? אנחנו עובדים על זה, יש לנו כמה שאני פשוט לא מבין בהן, הצוות שם יותר טוב במה. אני איש UX במקום, בפרודקט. כן. שפות, ומה אתם עושים? השרתים כנראה יעבדו או בפייתון או בנוד, Node.js, אנחנו עדיין לא סגורים על זה, תלוי גם איזה מפתחים יהיו. והקליינט, מי יהיה קליינט? ווב זה אנגולר או מה שיבחרו, אנדרואיד זה ג'אווה, אייפון זה iOS. נכון, בהתחלה, צודק. בפרויקטי קוד פתוח לא כדאי, כאילו אם אתם יכולים לרכז את הקוד בצורה כזאת שיהיה יותר קל לתחזק אותו, עדיף. חשוב לי לציין שהפרויקט הזה הוא לא רק להאקתון, אנחנו משתמשים בהאקתון כדי להביא אותו למצב מאוד בשל, אבל הוא ימשיך, ואנשים יוכלו, מי שירצה אחרי ההאקתון לבוא להצטרף לעזור לנו בימי שני, או מהבית בזמנים שנוחים, לא עולה, אז יש מוזמנים. אוקיי.